חדש ב-YES PLUS My TV, מהפכת הצפייה האישית שלכם. בפעם הראשונה תוכלו לבחור לעצמכם את פרופיל הצפייה המתאים לכם עם כל התכנים שאתם אוהבים, ותוכלו לצפות בהם בזמן ובקצב שלכם, והכל בממשק מתקדם, קל ונוח לשימוש. אז בואו נראה איך זה עובד. עם My TV תוכלו ליצור 6 פרופילים אישיים שיתאימו לכל אחד מהצופים בבית. הפרופילים נחלקים ל3 סוגים: פרופיל YES PLUS לקהל הבוגר עם כל תוכני YES האהובים, פרופיל KIDS לקטנטנים עם תוכניות הילדים והדמויות האהובות עליהם באזור מותאם ובטוח, ולילדים ונוער פרופיל TWINS עם הסדרות שאסור לפספס ועם הסרטים הכי שווים, וגם גישה בטוחה לאזור הקהל הבוגר בהקלדה חד פעמית של קוד הורים. אז איך תוכלו ליצור פרופיל? לחצו על הפלוס, בחרו בסוג הפרופיל המתאים, בחרו תמונה, הקלידו שם ואשרו. בכל עת ניתן לערוך או למחוק פרופיל על ידי לחיצה על סימן העריכה. כדי לעבור לפרופיל אחר, לחצו על תמונת הפרופיל שבחלקו העליון של המסך ובחרו בפרופיל שאליו תרצו לעבור. כבר הגדרנו עבורכם את הפרופיל הראשי של הבית, היחיד שאינו ניתן למחיקה. אם היו לכם תכנים מעודפים או המשך צפייה ב-YES PLUS, הם עברו אוטומטית לפרופיל הזה. בעולמות הילדים והנוער תצטרכו ליצור פרופילים חדשים על מנת ליהנות גם מתוכני הילדים ולצבור חוויות חדשות. בכל מקרה, תוכלו למצוא את כל תוכני הילדים בחיפוש בפרופיל של הקהל הבוגר. זהו, מהיום כל אחד יכול ליהנות מה-YES PLUS שלו באופן הכי נוח והכי אישי שיש. MyTV, חוויית הצפייה האישית ב-YES PLUS.